בכל מקום, כל הזמן. יש לכולנו מגדול ועד קטן, ימים יפים וגם פחות, וביניהם תשובה לכל השאלות. יש אלוהים אחד גדול, ובעולם הזה נותן לנו הכל, בין אפלה לקרן אור, את הנתיב אנחנו רק צריכים לבחור. אישה מדהימה, דינה, אנחנו אוהבים אותך, תיר בחיותי סביב. שכל שנה תזכי להגדיל ולהגדיל ולהגדיל, שנגיע למצב שיש פה 20,000. רק שמח.